קודם כל שלחתי הזמנה לחבריי ומוקיריי ומוקירי שירה, ואחרי שידעתי מי שהודיע לי שהוא מגיע, הזמנתי חברים מסוימים לבחור שיר כדי לקרוא אותו בערב הזה, והיו מביניהם חברים שאמרו לי שמצאו שיר שגם מתכתב עם שיר שלהם, וזו הייתה הזדמנות נהדרת להציע להם לקרוא בהזדמנות זו גם את השיר שלהם שמתכתב עם השיר שלי. אז הסדר יהיה כזה, מדי פעם אני, בסדר הגיוני וברצף הגיוני אני אקרא לחברים, אני אספר לכם עליהם, הם יקרו את השיר אם ירצו ידברו עליו, וכשיש להם שיר שמתכתב יקרו גם אותו. יש לנו בתוכנית גם קטע מאוד מעניין, סרט מעניין, שמבחינתי ובשבילי הוא הפתעה, אני יודעת שיהיה סרט, אני לא יודעת מה יהיה בו. ועוד קטע מעניין, סוג של בימוי, ואנחנו נצא לדרך. אז הראשונה שאני רוצה להזמין, כהמשך ישיר לסיפור של האגו, ליאת משוררת, חברתי היקרה, כמעט אחותי כזאת, בחרה את השיר נמלה. שיר שבו אני מבקשת ללמוד משהו מהנמלה. אז ליאת, את מוזמנת לקרוא את השיר, ואתם גם תשמעו את השיר שלה. אז אימא שלי כבר כאן, אז אימא, קיבלתי הזמנה מנורית להקריא שיר של נורית, והיא עשתה לי תיקון, אני מתוקנת עכשיו, היא גם מדליקה אותי וגם מאירה לי, באלף כמובן, יש לה את אפקט האור. אז השיר שאני אקרא עכשיו, מבחינתי הוא הרבה יותר רך. אני מתחילה עם שלי, ואז אני אעשה את התיקון. נמלים שחורות. ראה איך הנמלים השחורות מתרוצצות במהירות את אפרורית פיתולי הדרך. אין קהל שיצאל על משל או נמשל, אין יד מכוונת, ואין בן המיה שירה או תוחלת. ראה איך הנמלים השחורות נעלמות, עמלות, נשרפות פחמים במחילות, כאימי, כאבי, שנשאו עולם על גב, וגם אותי דרך אגב. הן שיירות מותי, הן היזכור הפרטי שלי. אני זוכרת את זה כל יום. אחרי השיר של נורית שקראתי, אני זוכרת את זה לטוב, או לטוב. אז תודה רבה לנורית, ותודה רבה לאימא שלי, הנמלה, העמלה. אני עוברת אלייך עכשיו, אימא. השיר נמלה הבחנתי שהוא אינו מפוסק, כמו הנמלה, ללא הרף, ללא הפסק, עמלה ועמלה. אז נמלה. אל הנמלה הלכתי, לא הייתי עצלה, ביקשתי לראות בנוחם צילה. ראיתי רגליה מסתכלות בטור, גרגיר אחר גרגיר בשדה בור. היבטתי מבעד צדק עולמי הצר אל מפתח צוהר עולמה הרחב. ברוכה נושאת פירור על גב. הייתי ענייה ממעש לראותה עמלה, צולחת נחמה על פני ימים ועולה. כמה מגולם
על יצרה לקצור פערה. הלכתי אחריה, סומה במדבר לילותיי, כסומה באפלה, תרה אחר המתי. ראיתי דרכיה נועם ונתיבותיי חלום, הגעתי למעון נמלה, לעגון, לראותה בהמון. ביקשתי לדעת החומר ממנו קרוצה, הוי נמלה נמלה חרוצה, היי לי עצה. תודה רבה על התיקון, תודה רבה על ההערה, אזכור ולא אשכח. תודה לליאת.